שלום חברים שלנו, מה שלומכם? ואיך אתם מרגישים עכשיו? אתם סקרנים לדעת איך אבי מרגיש? אז אני אקרא לו. אבי החברים שלנו הם מאוד סקרנים לדעת איך אתה מרגיש. אתה רוצה לשתף אותם איך אתה מרגיש? חברים שלי, אני מרגיש געגוע. געגוע? למי אתה מתגעגע? מתגעגע לאבא שלי. את יודעת שאבא שלי גיבור והוא הלך לצבא? באמת? אבא שלך הלך לצבא? כן, הוא אמר שהוא הולך לצבא כי יש מלחמה עכשיו והוא עוזר שם בצבא, זה עכשיו העבודה שלו בצבא, נכון? אתה יודע שעוד הרבה אבות של ילדים פה גם גייסו אותם לצבא, כי פעם הם עשו דברים אחרים, והיום המקצוע שלהם זה להיות חייל בצבא. כן, גם אבא שלי הוא עכשיו חייל בצבא, ואני מתגעגע אליו. כן, לא פלא שאתה מתגעגע אליו אבי. אתה בטח לא ראית אותו כבר מספר ימים, וזה גורם לך להרגיש געגוע. כן, אני ממש מתגעגע אליו. ואבי, כשאתה מתגעגע אליו, איפה אתה מרגיש את זה בגוף? אני מרגיש את זה בלב שלי, כאן, ממש כאן. כן. ומה אתה עושה כשאתה מתגעגע אליו? למי אתה מספר שאתה מתגעגע? אני לא מספר. אני לא אומר לאף אחד. אבל אתה יודע שזה מאוד מאוד חשוב לדבר על זה, לדבר על הרגשות שלנו, ולהגיד שאתה מרגיש געגוע. זה חשוב לספר לאמא, או לספר לאחים שלך, או לדודים, זה מאוד חשוב. כן, בסדר, אז אני אספר, כנראה, מה עוד אני יכול לעשות, כשאני מרגיש את הגעגוע הזה? יש לי רעיון, תראה, תשים את הידיים שלך, בחיבוק כזה של פרפר, תראה, אחד פה, בדיוק, ופה, ועכשיו תנסה להיזכר, באיזשהו אירוע משמח שהיה לך עם אבא, משהו שעשיתם ביחד, ואז תטפח על הכתפיים כל פעם ביד אחת. וזה יעזור לי? כן, תנסה להיזכר באיזשהו משהו ששימח אותך ביחד עם אבא. מוכן? יאללה. יד אחת, יופי, יד שנייה. מצוין. יד אחת, אתה כבר נזכר? כן, זה אפילו משהו שהוא מצחיק. אתה רוצה לשתף אותנו? כן, הייתי עם אבא בסלון, והוא עשה לי דגדוגים. זה באמת מצחיק. אז ככה כל פעם שאתה תתגעגע, שים ידיים ככה בצורת חיבוק פרפר, וזה ממש ממש יעזור לך. תודה, כנרת, בבקשה אבי, וגם אל תשכח לנשום, אחר כך תעשה נשימה עמוקה, ותוציא. וזה גם מאוד מאוד עוזר כשמתגעגעים. חברים שלי, גם אבא שלכם הלך לצבא, או אח שלכם הגדול, או דוד שלכם, וגם אתם מרגישים געגוע? אז מה אתם עושים כשאתם מתגעגעים? באמת? כנרת, הם אמרו שאני יכול לצייר ציור לאבא שלי. נכון, אתה יכול לצייר ציור לאבא, ולצלם את זה, ולשלוח לו את זה דרך המצלמה של אמא, של הטלפון שלה. כן, ומה עוד? הם אמרו שאני יכול גם להקליט לו שאני אוהב אותו. נכון, זה רעיון מצוין, אז תקליטו שאתה אוהב אותו, וזה גם מאוד מאוד ישמח אותו. מה עוד? אבי, אתה שומע, יש הרבה דברים שאפשר לעשות כשאנחנו מתגעגעים. אז מה היית רוצה לעשות עכשיו כדי להרגיש קצת פחות געגוע? אני הייתי רוצה עכשיו לרקוד. אתה רוצה עכשיו שאני ארקוד? כן, עם הריקוד שאני הכי אוהב בעולם. בסדר, אתה רוצה לרקוד עם הילדים?
לא, אני קצת מתבייש. אז אתם תרקדו בבית שלכם, ואני ארקוד פה בבית שלי עם כנרת. מצוין. אז אבי, תודה רבה ששיתפת אותנו. זה מאוד חשוב לשתף ולספר על הגעגוע. אז שמחנו לראות אתכם. ביי חברים שלי, ואם תרצו לדבר איתי, אז תתקשרו אליי. בסדר? ביי, להתראות.